מאיפה זה מגיע, פחתן, כאילו, העניין זה של המלוח מתוק, חריף, כאילו, כל ה... זאטר עם צ'ילי, זאטר ופסטו. או, הזאטר מוכן. אפשר זאטר? הפיצה הייתה הופכת למצה, המצה בעצם. אוי, תודה. זה וידאו אנחנו רגע אני רק מזהיר, הכנאפה לא משהו, אני מזהיר לכם להימנע. אני בכלל לא אוהבת כנאפה.